הכנסת מסיימת הלילה מושב קיץ סוער במיוחד ויוצאת לפגרה עד אחרי החגים, סוף חודש אוקטובר. במרכז יום הדיונים האחרון האימוץ סביב חוק הלאום, אליו נגיע בהרחבה בהמשך, אבל גם דין ודברים בין השר נפתלי בנט לבין חברי הכנסת הערבים בסוגיית הר הבית כמובן. הנה כך זה נשמע. מעבר למחבלים עצמם יש יד שבוחשת ומעורבת, היא גם היד הנעלמה, וזאת היד של הנהגה או חלק מהנהגת ערביי ישראל. החל מהשייח ראאד סלאח וחלה בכמה מהדמויות שיושבות פה, חברת הכנסת חנין, חבר הכנסת אחמד טיבי. כאן באולם הזה, בכנסת ישראל, יושבים שותפים לעלילת דם, פשוט עלילת דם אנטישמית נגד ישראל. כך בכנסת היום, ואנחנו עם יושב ראש ועדת הפנים, חבר הכנסת דודי אמסלם מהליכוד, שלום לך. שלום וברכה. חבר הכנסת אמסלם, נתחיל ברשותך בסוגיית המגנומטרים. כן שערי בידוק, לא שערי בידוק, חיפוש גופני. אתה מצליח להבין מה קורה כאן עם סדר קבלת ההחלטות בימים האחרונים? אני כאזרח יהודי, ישראלי, בארץ ישראל, בהחלטה הזאת הרגשתי מושפל. אמרתי את זה, אני גם חושב שההחלטה עצמה בטווח הארוך תפגע בביטחון מדינת ישראל. מה זה אומר מושפל? אבל לכן אנחנו כבר לא שם. כן. אני כרגע חושב שאנחנו צריכים לאסוף ולעשות בקרת נזקים ולצמצם כרגע את ההרתעה שלנו מול האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, שהיא חושבת שאנחנו בעצם חברה חלשה, איך בזמנו נעם נרסרלה, קורא העכבי, שהם מאמינים בבלוף הזה, ואנחנו צריכים כרגע לשנות את מאזן בראש שלהם. צריך להבין, ההחלטה מה אנחנו חושבים זה פחות חשוב. לנו חשוב, לדעתי, חשוב מאוד מה ילד ערבי בגיל 12 עכשיו ברמאללה או בירושלים חושב, וזה בעצם חשוב לנו בגלל שהוא יפעל נגדנו, נגד האוכלוסייה. הוא ייקח את הסכין, ולכן חשוב לנו מה הוא חושב. טוב, אל תוך השיח הזה נכנס היום אלמנט נוסף שמגיע לדיון בכנסת, וזה סוגיית חוק הלאום. איך אתה רואה את הדברים? תראה, חוק הלאום עושים לו כאן כרגע עוול, ומפלגת העבודה והשמאל עושה לו באמת דבר שלא יעשה. תראה, בבטם ליין, בשורה האחרונה, חוק הלאום רוצה לומר דבר אחד, שבמדינת ישראל יש הגדרה עצמית, כאילו מה שנקרא זכות למדינה, רק ליהודים. אני חושב שנפקמינה להלכה אין כאן, אבל חשוב לנו גם התחושות שלנו, חשוב לנו לחזק את מה שנקרא את הלאומיות היהודית בארץ ישראל, וזה בעצם החוק הזה, לשם הוא הולך. מה שעושים החברים מהשמאל, כולל הערבים, הם רוצים לומר והם אומרים אנחנו פוגעים בזכויות האדם וכו'. כן. א', זה שקר. אנחנו הראשונים בליכוד, דרך אגב, שפגעו בנו בזכויות האדם שלנו כשהמפאיניקים היו בשלטון. אבי זיכרונו לברכה פותר מהעבודה בגלל שהיה לו פנקס אדום, אז לא ילמדו אותנו את הסיפורים האלה. טוב, אנחנו... עזוב, מפאי זה באמת היסטוריה. אתה לא מוצא בחוק הזה ניסוח שפוגע בבני המיעוטים שחיים כאן במדינת ישראל? לא, אני אסביר. גם פה אתה טועה. אנחנו כל פרט במדינת ישראל מגיע לו את אותם זכויות. אני, הערבי, הצ'רקסי, כולם כפרטים אין בעיה. כמה שנקרא כמיעוטים לאומיים, אנחנו במדינה מחזקים את הרוב היהודי, ושם נותנים לו את הדגש במובן הזה שרק לנו תהיה זכות על ארץ ישראל במובן הלאומי, ולמיעוטים אחרים אין זכות כזאת ולא צריכה להיות. טוב, אני רוצה עוד עניין אחד אחרון איתך, כי אחד החוקים האחרונים שמאושרים היום במושב הזה זה חוק שלך שבעצם מורה על בדיקת פוליגרף לבחירי משטרה. קודם כל, זה חוק, החוק הגולמי שהגיע אליי הוא חוק ממשלתי. מה שאני עשיתי, אני בעצם לקחתי אותו למקום אחר. המשטרה בשלב ראשון רצתה שנעשה פוליגרף פחות או יותר, בגרוסו מודו, רק לניצבים במשטרה, ולאלה שהולכים להתגייס למשטרה. אני חשבתי שזה לא... א', זה בסדר, אבל חשבתי שזה הבעיה הכי קטנה בכלל בסיפור הזה, ולכן אנחנו השווינו את זה הלכה למעשה היום לצהל, מאלוף משנה ומעלה, זה באופן קבוע, לא בגלל שהוא עשה משהו, אלא זה פוליגרף איתי, מה שנקרא, אחת לחמש שנים, עושה פוליגרף וגנל מפקדי התחנות ועוד רשימה שהמשטרה הגדירה אותה לאנשים מסווגים. אוקיי, הדברים ברורים. חבר הכנסת דודי אמסלם, תודה רבה לך. בבקשה.